ירדן, קודם כל תודה רבה, יא מלך. באמת פניתי אליך ככה, עם, התעסקתי עם הוורדפרס והסמו ומלא מערכות כדי לבנות דף נחיתה, פשוט באת אליי משמיים ונראה לי זה לא במקרה. רציתי ממך דף ונתתי לך את הכתיבה אליו וממש תוך יומיים בדיוק החזרת לי אותו, וזה לא רק שזה היה טוב ללקוח שלי, אלא ממש נהנה מהתוצאה. אז אני מודה לך מאוד, דף מטורף ודף נחיתה, ואני בטוח שאנחנו נמשיך לעבוד. ואם אתם במקרה עכשיו מתלבטים לעבוד עם ירדן, אני לגמרי ממליץ לכם להיכנס לתיק עבודות שלו, להבין שמדובר במישהו מקצועי וטוב, ושגם ייתן לכם את הנחת רוח שהוא בא והולך לעזור לכם מכל הלב ומכל הנשמה, כי לפחות זה מה שקרה לי, איתי, ואני ממליץ לכם ממש לשקול לחיוב לעבוד עם ירדן האלוף. אז תודה, ימלך, ואנחנו עוד נעבוד הרבה בהמשך.